בקרוב הנקמה מגיעה. בקרוב. הם כל כך זריזים. קרב מוחות זוחף בין 12 מחוננים יוצא לדרך. מי יקחף? מה התשובה? 11. מי יישבר? לבות השמור אישה טוב. נזכה של רעדות. לא יכולתי עוד. מי יהיה הילד הכי חכם במדינה? אני לא חושבת שיש דבר יותר מלחיץ מזה. נקמת המחוננים בקרוב.